דניאל! חבל עליהם. שוב! דגעגעת על המצלמה? אתה עושה את יום הולדת? כן, מה, לא נעשה? שלא יהיה מזכרת? אני משמעית. אני פותח איתך תמיד בהכנות, אבא. יאללה, שרלו, דימח שמך, תראה כל החדר, מה עשית לי? החדר ריק. אין לנו חיים, אבא, אין לנו חיים. מה? הקליעה, זה הכל כבר מקופל בפלטה, אבא. יאללה, בואו ניקח את האקסלי, מה הבא? יאללה, אבא. מה, לא עושים לה טומורלן? מה זה טומורלן? לא החזקתי אותה. אז בוא. בול. כאילו אני... זה, בואו נראה. יש? וואללה, נכנס בול. כאילו אני... זה. לעשות עכשיו מסיבת טבע. יאללה, בסדר, אבא. יאללה, אחי. טוב. נתראה, עדכן אותי שאתה יוצא. כן. תראה לו, תפתח, תפתח את השער, יא מנמניאק, תפתח את השער. מה אומרת, מותק? תפתח, אמניאק. תפתח, יא מניאק. עד ימינה, אלק. תפתח את השער. תראה לו, די. בואי, כפרה, בואי. אוי אוי אוי, איזה יופי אחי, איזה יופי, חבל על הזמן, וואו, תשמע זה הרבה יותר גדול ממה שדימנתי את זה בתמונות. ראה לי? שי, פה הג'קוואז? כן, פה הבריחה, בינתיים מחוסה, תחמם לנו. פה הבריחה לה? כן. איזה יופי. תחמם. תשמע? בוא תראה. אני מנשק. וואו. תראה את מפרץ חיפה. תקשיב, איזה יפה אחי. וואלה, מדהים. הוא מוכר את זה לא פחות מחמש. מה? יצא חמש. תעלי, תעלי חמודה. חמש, אלק. מה? זה חמש, מה נסגר איתך? איזה יופי. וואו. תשמע. איזה יופי. יפה, יפה, יפה. מקום יפה. יש ארבע חדרי שינה, לא שתיים. שלוש? הנה, דניאל הגיע. אורי! שוב, 1, 2, 3, ואחת, 2, 3. ברגע שאתה מצמיד, ויתרת על 6. שלום ליטוש. יהיה ולוג? יהיה ולוג, בטח, מה? לא ידעת את זה? זהו, נכנסנו הכל. 10, 11. קרנבל, קרנבל. לא, אחד אצל ההורים 3. דניאל, שתות הקויה. שתות החודשיש. וסליחה. יש משהו להגיד, יהיה בעיות היום, אתה אומר? לא, לא יהיה. לא יהיה בעיות. ליטליוני, יהיה בעיות היום? בגלל שאני אתעורר מזה. שובלבי יעשה בעיות היום? בטוח. אה? איזה עמדה עשית. כן, הכל, הכל. רוצים לעשות גידוש כמו בצבא. בדיוק. אבל הבאנו קומצות. טוב, הנה, הרימו פה בלונים. שלום. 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 רגע, תגידי לחתן. לחתן? שלום, לא קורה אילוס. לא מצב. שלום. שלום. בעשרים לראשון. אבל שומעת. יפה לה. הלו, איזה מהר. מה קורה? היו. שלום. היום שחגגנו ב... זה לא היה היום. זה היה היום. זה היה היום. היום. בסדר. כן. בואי תראי. מה נורא? מי זה, דניאל בלונים? יש אנשים שעושים את זה עם חתונה. טוב, יש לכם משהו להגיד לציבור, יאללה שיר. יאללה, פתחנו את האירוע, רזבי, פתחנו את האירוע. מה, תומור, לא ראו את פניך בטלוויזיה, יאללה שיר. יש לך משהו להגיד? זה דעת, זה כאן כמעט לא היה פה.
שם יותר מדי מה זה. זה מצלמה, טוב. ממתי? מה זה? מה זה? מסתובב, תגיד. מה פה קורה פה? מה פה קורה פה? ליטל, נרדוף אחריך עם מצלמה. חבורה של מפגרים. קהל יקר, בואו לקבל את החתן שלנו. רונן שלוש. מזל טוב אח שלי היקר. מזל טוב לשני החתנים שלנו. קלות לא מפנות שולחן שנה, שתדעו. זה נכון. בבקשה. מי אמר את הגבר מאורצות? לא, רק אחרי חתונה, אני גם שאל. אז יש לו עוד אלף. אני צודקת לגמרי, יאללה יאללה יא חביבי יאללה. יום שישי ואיכו לשמיים וארץ וכל שבעה ואיכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו של עשה וישבות ביום השביעי וכל מלאכתו של עשה ויברך אלוהים את יום השביעי וקדש אני כאילו שרל שרל שוטרים שרל מה? יש כאן חייס ערבים? שרל, שוטרים, שרל, משטרה, משטרה, משטרה. משטרה? משטרה לפתוח! מה עשית, שרל, אודי? אמרו והתחתן והדבק לאשתו, אור. טוב חבר'ה, אי אפשר לפני שאומרים בתיאבון לבריאות. ילדים גדולים, איך אכלתם יפה, שרל אודי, במדרג המזנון של החיים. היה לך טעים, אבא? היה טעים מאוד. יש ציפורי תשבר או אין היום ציפורי תשבר? איפה הוא? איפה אתה ברצף? הנה אתה ברצף. אתה יודע שעל פי ההלכה אסור עם יד ימין לסגור את החלון. צריך עם יד שמאל לסגור את החלון. ליטל, היה לך טעים? רוצה לספר משהו לצופים? בניו ג'רזי? קוצץ, יפה יפה. רגע רגע, בוא נבדוק אותו. שוב הלוי! שוב הלוי, היה לך טעים? היה טעים לשוב הלוי. יאללה, יש אישור מכולם. יש אישור. בדקתי את כל המנהלי משלן, ולכל המנהלי משלן ברצף, טעים. טעים אבא. טוב, אחרי שאכלנו וסבענו והיה לנו טעים. הרי מה אנחנו רואים כאן? אתה מנקה את האוזן? יאללה שיר. 5 minutes later. תודה. יש לנו סיגרית. אידיום קורית. רזביק! יש לנו אופה, איזה ביצועים, יאללה שיר.
הופ! ברח לך, ינשי. ברח לנו, עשוי. מה קורה פה? יש משחק מוחות? וואה, וואה. מה קורה פה? על כמה היית? אני לא מופיעה בבלוג. מופיעה. אתם אותי. טוב, את... אתה יודע איך רואים אבל? אתה רואה משהו? ברור, בטח. תראה לי. יש פה מסך. אה, יש פה מסך. הכל, רואים הכל. I roll up ready, sky couple shots out the semi, flicks like machine gun Kelly, military headgear, liver gloves ready, butty when the big dogs turn up, don't say a word, just shut up, nobody make no loose talk, everything's done by sunup, the circle to end anytime, been a make up in a broad daylight, rise up from under the dirt like Satan, I run up on a pagan horror show style. Twenty minutes later. Mikol Stuzer
זה נבלה, יש לי תמונה טובה. אמא של שראל. אמא של שראל. אמא של שראל. יאללה, בוא נביא לו. זה הזמן לחבק את שר אלודי ולהגיד לו פעם ראשונה בחיים שלכם שר אל, אנחנו אוהבים אותך עם כל הרעש שבדבר, עם כמה שאתה מציק לנו, עם כמה שאתה משגע אותנו. כתוב פה אימא של שר אל. רגע, הלו, חבר'ה, חברים, משתנים עוד שנה עוברת ביחד. אתה פה? פה לא, פה לא, פה פה. שראל, שראל, אני רוצה רגע, חבר'ה, כולם פה, כולם נמצאים? חלק בג'קוזי. אני צריך פה את רוב חפשי, מי שבג'קוזי, בג'קוזי, מי שבחוץ, בחוץ. יש לי משהו בשביל שראל, אבל אני רוצה שכולם יהיו פה, ברחבה, באזור הזה. יאללה. יש לי איזה משהו, הפתעה בשביל שראל. טוב, יאללה, נלחץ פליי. יאללה. אתם בהזנה? לעצור, לעצור, רגע, יזם, ולעצור. שראל אודי, מזל טוב, יא בן האלף. אז אחרי כל הברכות והנישוקים והחיבוקים, יש לנו אדם שאנחנו מאוד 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 אוהבים חוץ ממך, שר אלודי. אז בבקשה תחזרו אחריי. וואלק אימא של שראל, אימא של שראל, אימא של שראל. That's more.
שאת יודעת. עכשיו אני אראה לכם. יש לנו פה בן אדם יקר. בן אדם יקר. שקוראים לו אייל אשר. שלום, שלום. אדוני בן 30. יש לך חום גבוה. בואי תברכי, אשתו. בואי ענה. תברכי אותו. שהוא יברך אותי. על הברצף, תן בראש, ברצף! בוקר טוב, בוקר טוב לשר אלודי היקר. למה? בוקר טוב, שחרר. למה לשחרר? למה לשחרר, ימניה? אני כבר אחרי שתיים קקי, תקשיב, תקשיב, תקשיב. אוי! רגע, רגע, רגע. אוי! רגע. אוי! יותר מדי זה, מפליץ פה. בוקר טוב. בוקר טוב, מוטי. מה, הכל בסדר, אבא? איך היה בליל אמש, יאללה אשר? אתה רוצה להגיד לנו משהו? היה כיף? אנחנו ביותר, אחי. היה כיף. תעשו להביטה, אתה שמעת על זה? מה זה? נקרדנו משחוק, אני שלום שתינו כסתם. לא, לא, לא. אולי הם להרגו אותנו מחר. אני שפחתי, אחי. גם אני אופן טילים לא הייתי שומע, אחי. לא יודע, כמה שתהיה לי כבר. אני? אני קמתי בסדר, היה לי כאב ראש, אבל הוא עובר לאט לאט. ככה אני. אני, הכאב ראש אצלי. אני בערב שתי על הרגליים, השעה רבע לאחד. למה, מה? יום שבת? לא שעה, לא מצטער. מה, מה לעשות? אני פותח את הטלפון עם 3-3. אנחנו נוסעים היום לתל אביב, אני רק זורקת את זה. אתם נוסעים, אני לא נוסע לשום מקום. מה? אני לא בא איתכם, את לא יודעת את זה? מה פספסתי? בוא נראה. אני הולך לשבת על הכיסא בבית ואתם תהיו ככה בדרכים מההפגנות חוזרים. היי, יאללה, שלא צודק. מתחילים את היום. הולכים לשמוע לי את השתי מדרובים האלה, אחי. מי שאמר את זה בלילה, אני אומר להם, אני שותק, אני אומר, אתה יודע מה, בוא נראה, היינו צריכים לשקול את זה. היינו צריכים לשקול את זה. איפה הוא? בוא נראה איפה הם שם. איפה הם? איפה הם? לא פה. הברצף! מה זה בוקר של הביוקר? יאללה. תשמע איזה שטח יש פה אחי? אפשר לשחק פה, קט רגל. מתי קמת אם אתה מטייל ככה עם המצלמה בלי קפה, בלי קפה? לפני 5 דקות עוד לא קפה, עוד לא שום דבר, אבא. מה שקפה, אבא? רגע, אני קם, קודם עושה בלגן לעצמי. ואז אני... במבי? בואי. במבוש, במבוש. הלאה במבי, הלאה במבי. במבוש, חמודה. הלאה במבי. איזה חמודה היא. הלאה במבי. איזה חמודון. את חמודונת, במבוש. בואי. איזה בוקר של הביוקר. בוקר של הביוקר, יאללה שיר. בוקר של הקרנבל. יאללה, במלון אירוץ. בוקר של הביצה הקשה. בוקר של הג'אקלי. הופה.
הופה, ברכה, צלחת. מאיפה היא ברכה? הנה. בוקר טוב, מספיק. יאללה, בוקר טוב, אבא, בוקר טוב. הנה הוא עם הבירה חולה נפש הזה. עם הבירה על הבוקרה. זה ביצים של בלי. מצל כאילו, עם בדיקות מצל? כלום, מים בזור. כל הלילה, לחלטת. למה שעשינו? שמעת את ליטל יונה? היא שאלה אם הביצים היו במים עם בצל, מי מספר לה? דמים טיפות בצל כדי עזמו את המחומות. לא, ליטל בצל, נו אל תגידי לי כל הזכרה של סבא שלי עכשיו. שמים לו את השמים את הביצים. מה זה הדוגמאות האלה על הבוקר, ליטל יונה? כמו שאורי כל בעיה. יש לו רק דוגמאות מהשכחות, כן? לא נעים לי להגיד את זה. גם אם לא יעזור, פעם בגלל שחלטים. כן, כן, אז אתם הזכירו לי, זה ההזכרה אתמול. ליטול את זה כל הפנים הזכרות אתמול. כן, ויכולה אוכל אודי בהזכרה. כן, אבל נדבר. וכסבתא שלי מסר ואוף ביחד. אוף ודג ביחד. רואים, התעוררתי בבוקר. אנחנו לא יודעים איך תחזרי. נועה, סייר, ליטל, לדעת, שוב על אייל. לא שמנו אייל. גרמה לי לחפוך. היא שמה לי את זה בתלחת. מי עוד אנחנו פה? הדביקש! אני זהו, לא יאללה שם, זהו. אנחנו כאן? אנחנו פה, אבא. תורות מיונש. לא! כמה פה, עשרה פה? דני אמר לי שהיא... בדת כן. בבקשה, אחר. בדת מותר לנו לכתוב. בטעות. וכאילו, בשוגג, בשוגג, נכון? שוגג. שוגג. בשגגה, בשגגה. אני שוגגתי. בשגגה. בשגגה. בשגגה גדול, אח שלי. אני שוגגתי בגללך. צריך לשים מלח על כל הביצים. מותר, רגע, יש פה הלכות, מותר. מותר לשים מלח על ביצים בשבת, אני לא יודעת, יש שם. תשאלי את הרמב"ם. אסור לאכול ביצה בלי מלח, תשימו קליפת בצל, בבקשה. אם זה לא בהזכרה. רק עם יהלומה, ניסה. אם לא משלו את יהלומה, חייב. אם משלו אותה עם בצל, אז אסור, אבל זה לא עם בצל. לא, חייב. רגע, ליטל, הידעת שאסור לשמור בצל מקולף במקרר? נכון, זה לא טוב, זה לא טוב. אסור לאכול בצל אחרי איזה שעה, נכון? למה? מה קורה פה, חברים? אני רוצה שרטט. אני רוצה שרטט. לחודש לטיול ללמוד דברים. נכנסת ברוח, הטומאה. הטומאה נכנסת בבצל. אנחנו עשינו השבוע הייתי מלא ברמב״ם ולא למדתי. פה בערב אחד איתך. זה המוסר השכל שלך מרמב״ם. אתה הולך להיות רב כמו הרב שהיה אצל דור בשבת חתן, ואני נראה כאילו חזר ממסיבה טכנית של החיים. הרב שהיה אצל דור. היה לו משקפיים של מסיבות טכנית. הרב קריספי. כן, היה לו גרביים חדות. הוא לא הייתה מוזרקת בפנים. דתיים הם לא. בואי אני אגיד לך משהו, דתיים הם לא. עוד שנייה, אדליק סיגריה. איך אחותי אמרה, אני גם הולכת להיות רבנית בהפרשות חלקה. בואו נהיה, תראי, תרים את החלקה. הרי זו חלה. בואו נעשה מלא כסף. מה, שאנחנו נותנים כזה פונגולה על הראש? אתם יודעים מי רבנית עכשיו? אבל לדעת לעשות... אתם יודעים מי רבנית עכשיו? זה לקיים את הפרשת חלה אמיתית? אני יודע. לא, הייתה רבנית אומרת... אתם בטח מכירות אותי, כי אני לא נוגעת בבשר יפה שלי. אה, נכון, היא הפכה להיות רבנית. זאת הייתה היא, אני אמרתי לך, היי, כל הלקסיקון שלי מושתת עלייך, את לא יכולה להיות עתיה עכשיו. איזה נושא עכשיו, עכשיו כל המסגרות שם חסרות טקטים דברת ובוכה אנשים, ואז אני משלמת מאחורה, הם רואות את זה בדיוק. סימה, למה את לא אוכלת? אני לא מגעת, בבשר יפה שלי. אני רק כמו המציל, יא בן זונה. זה מה הבאי? בואי! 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 הלו! בואי! 656! 656! בואי, תראו אותו עם בירה על הבוקר. מה יש לך להגיד ברצף? הלאה, כימא שסריה. על השכן שלך פה שעומד לידך. אין לי כוח לראות אותו, תסתכל עליו. תעביר את החבר'ה של הכביסה. ככה, ככה. הנה, רגע, מה קורה במחלקת הפינג פרונאים? הופה. כן, זה עוזר, זה עוזר. שתי איזה בירה ונשירה, יאללה, נו. להביא לך בירה? כן.
את צריכה להיות יותר כלילה, להגיד לה, בירה ונשירה, ליטל. בירה ונשירה, ליטל. איפה הכוח? זה כבר לא להתיישר, זה לחזור אחורה, בא. בואי נשתה אבסנט, אם כבר, אז כבר. חרים צ'ייסרים שלה. יש לה איזה משהו להריח, רק פיתה, אבל רק אתה. כפרה, יש לי נפתלין אם את רוצה. הופלה, איזה ז'חנון, ז'חנון. טוב, יאללה נגיד, נגיד בתיאבון שרל. דני, תביא צלחת. בוקר טוב מותק. בוקר טוב מותק. בוקר מרנין. בוקר מרנין. תארו מהחריף. חריף, אנחנו שרנו את זה. יאללה, איך אומרים? בתיאבון. לבריאות, ילדים גדולים, איך אכלתם יפה. כל הכבוד. ילד גדול, אתה דניאל, אכלת הכל. יאללה ש... לא הספקתי לצלם את זה. עושה... אלוהו של אייל. תעשה אלוהו אייל, היי, תן לנו בעיה. אני חייבת להגיד לך שמה שהכי טעים לי על השולחן... לשים צ'אט קוקו בהוקה. אבל הכי טעים על השולחן זה סלט הזה. סלט הזה? מה זה, איזה סלט זה? מעקודה? אני אספר לכם, יש כאן... אתה יכול לדבר אותו בסדרה תיעודית. מי אתה, שרי, לודי? מי אתה? מה הבעיה? זה איש מסוכן. מה הבעיה? מה הבעיה בך? הייתי רוצה לראות איזה דוקו שעה עליו. מה עובר במוחו של שרי לודי? שים לו מצלמה נסתרת בחדר, נראה מה הוא עושה כשהוא מגיע הביתה. אני יודע שאני דפוק, כולם אומרים לי את זה. אני יודע שאני פסיכופת. אבל אני לא יכול לשלוט בזה. זה לא נשלט. שרל, איזה טיפש, שרל, יא טיפש, שרל! יא טיפש! שרל! אנחנו עושים עליך דוקו, אני ובר פה בפינה. מי אתה, שרל אודי? מי אתה, שרל? יאמן. מה יש לו, אחי? מה הבאת? רגע, שירו את העציץ, שירו את העציץ בפריים. זה הדוקו על החיים שלי. צריך להיות... אבל לא. חיים, אתה רוצה להיות אושייה? אתה רוצה בכפול? אתה צריך לעשות... כפרה עלייך! את יודעת כמה אהבה כוכבים אני הפלתי פה אתמול? מה זה השיר הזה? זה עלאית, עלאית? עלאית. עלאית של שריף? כפרה, אני בא לאלון במכולת, הוא עושה לי סטולי ב-60 במקום ב-70. מרוב שאני מפורסם. כפרה עליי. זה לא אני. הוא לי המפורסם, הוא. כפרה. אני מכרתי את עצמי בשבילו, תראי איזה מפורסם עשיתי אותו. הוא ימי התהילה נגמרו, עכשיו הוא, אתה יודע, כמו שחקן כדורגל, הופך להיות פעם. גיא פינס, אבל לא של התוכנית. גיא פינס של היום. של הפינס! הפינס! פעם. יש לך שם הזין? מה? אמיתי? אלפונסו. אלפונסו. זה הקטן גדול יהיה. זה הקטן גדול יהיה. זה הזריריק, בירי יהיה, יאללה.
של סארל, מה עם הזרירי? סארל בלגל, יאללה של אה, תאמין, אנחנו מדרדרים ברגע מה קרה? היא שאלה איך השיח התחיל, אז הוא מספר לה, אני בעיה, והיא מאשר, כן. אז זה אמיתי, יש לה באמת שם. מה, לא תגידי שלום לבלוג? גם תם שידורנו. תמשיך את הבלוג ב... נו, אתה לא בא, אנחנו יש לך סרטונים. נצלו אותי. אבי, נתייג אותך כאילו היית... תכין לי את הבת מצווה של האחיינית שלך על הדרך. תוסיף את זה בבלוג. נתייג אותך כאילו היית. תייגו אותי כאילו הייתי. נמשיך עם השקרים. יאללה, אני אקפל את הבלגן שלי. הבלגן שלי. אלא כולם הולכים פי לבית משהו לקחת? לא זהו, אלא שעוד מעט נגמר לנו אבא תפינית על הקומדיה נוזל לנו מהדלת אבא ונוזל לנו מהאוזניים זהו נשבים פה בקורסה לפינאלי לפינאלי, אבא, לגרנד פינאלי יאללה יאללה, אבא, יאללה اطلع اطلع بيتها بيتها في البيت يلا اطلع اطلع دخلنا الدكان يا رحمين يلا زو نفرد لسلام يلا نفرد مع ابي لفي لكولا نجي لهم باي باي يلا تشال יאללה כבר אבא, אני בא עם הכובע הפוכים יאללה בן תודה רבה חיים אבא, תודה רבה בדיוק, תודה לכם תודה לכם על הכל היה מוצלם, היה מוצלם היה הפקה היה פן אבא, היה פן, היה הפקה תגידו, זה טבעי? זה אורגני יאללה ביי אבי לכלבה, ביי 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 גם אם אתה בן